אנחנו במחסום תרקומיה. תראו, חבר'ה פה לא מפחדים, בחורות, בחורים, איזה יופי. עושים את המשאיות של החמאס, מקסימה, איזה יופי. אנחנו במחסום תרקומיה. תראו, חבר'ה פה לא מפחדים, בחורות, בחורים, איזה יופי. עושים את המשאיות של החמאס, מקסימה, איזה יופי. תראו, אנחנו במחסום תרקומיה. תראו, חבר'ה פה לא מפחדים, בחורות, בחורים, איזה יופי. עושים את המשאיות של החמאס, מקסימה, איזה יופי. תראו, אנחנו במחסום תרקומיה. תראו, חבר'ה פה לא מפחדים, בחורות, בחורים, איזה יופי. עושים את המשאיות של החמאס, מקסימה, איזה יופי. תראו.